ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב הזה כהכרת הטוב לקדוש ברוך הוא על כל הטוב והחסד שעושה עמנו. זרע קודש בר קיימא בבריאות איתנה מאוצר מתנות חינם השנה לשיר בת יצחק ואסתר ויהונדב יהודה בנימין בן נחום ורבקה. בלחש אמן. לעילוי נשמת יעקב בן דוד, איילה בת יוסף, שלום בן ניסים, רחל בת יעקב והוריי מנוחתם עדן. מעלת הביטחון. המצב עכשיו מברר לנו מי בעל ביטחון, מי לא בעל ביטחון. בואו נראה מהי מעלת הביטחון ואיך נזהה מה מצבנו. מידת הביטחון מבוססת על עקרונות בסיסיים. בלעדיהם לא ניתן לקנות את מידת הביטחון. אדם שאינו שומר תורה ומצוות, המושג ביטחון תמוה אצלו, כי אין לו את היסודות העקרוניים. היסוד הראשון של מידת הביטחון זה להיות מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא עשה, עושה ויעשה את כל הדברים בעולם. האמונה פירושו של דבר שהשם שולט בכל הבריאה כולה, בכל הברואים כולם, וגם משגיח על כל בני האדם, וגם האמונה מחייבת שאדם ידע שיש שכר ועונש. זה יסוד עקרוני ראשון בשביל שבכלל יגיע אדם לנקודה של ביטחון. אם יודעים שאלוקים משגיח על כל הבריאה ועל כל אחד ואחד, התוצאה הישירה היא מידת הביטחון. ילד שנמצא אצל רופא הוא פוחד, כי אין לו ביטחון, מה יקרה עכשיו? מה יעשה הרופא איתו? אבל אם אבא שלו נמצא איתו ומביט עליו ואוחז אפילו בידו, זה נוסח בו ביטחון. אז זאת אומרת, כשאבא נמצא לידך, אז אין בעיה. יש מעשה, היה מלמד בשם רבי מנדל, והרוסים לכדו אותו, הביאו אותו לחקירות, וביקשו לדעת ממנו מי אלה שלומדים תורה בסתר, מי אלה שמקיימים מצוות נגד המשטר. הוא כמובן לא הסכים להיות מויסר, זה העניין של פיקוח נפש. אסור למסור יהודי. וחקירות ועינויים והכל, והוא לא אומר כלום. בינתיים הוא יושב בתא עם גויים, ביום אחד הוא שומע המולה, ומתברר שאחד מהם מתרברב שהוא יכול לתקוע ברזל בצד אחד בהר, ובהר בצד השני, למתוח עליהם כבל מברזל, ולהלך מצד לצד בלי ליפול. וכולם צוחקים עליו,
לא מאמינים לו, והוא מתעקש שכן, והם אומרים שלא. הרעש הגיע גם לסוהרים, והם התערבו האם זה ייתכן או לא. הוא אמר שהוא מוכן להוכיח את דבריו. אמרו, אתה יודע מה, ניתן לך את ההזדמנות להוכיח. ואז התחיל הימורים. כמובן שהרוב הימרו שהוא ייפול. טוב, הוא הכין את הכל, עלה על החבל, והתחיל להלך, ועבר לצד השני בשלום. התרכזו, הפסידו והכל. הוא אמר, אני יכול ללכת גם חזור. עוד פעם הימרו, כבר חלק אמרו שהוא יעבור, חלק לא. נס לא קורה פעמיים, בכל אופן. והוא עבר. איי איי איי, איזה אכזבה הייתה שמה. עדיפו שהוא ימות בשביל שירוויחו כסף. אחרי זה הוא התרברב שהוא יכול לעבור על החבל עם עגלה. אז הוא אמר להם, נו, מה אתם אומרים עכשיו, אני יכול לעבור עם עגלה? אז אמרו, די חלאס, אנחנו מאמינים, אתה יכול לעבור עם עגלה. אז הוא שאל, מי מוכן להיכנס לעגלה? אף אחד. אבל אמרתם שאני יכול לעבור עם עגלה, למה אתם לא נכנסים? לא. פתאום ילדה אחת אמרה, אני אכנס לעגלה. נכנסה לעגלה, והוא עבר עם העגלה. כולם נדהמו, ואחרי שהוא ירד, ניגשו לילדה ואמרו לה, איך לא פחדת? איך לא פחדת? היא אמרה, מה פירוש? זה אבא שלי. אתם שומעים? על אבא סומכים אפילו על חבל דק, שצריכים לעבור מצד לצד. יש המשך לסיפור, אבל הוא לא נוגע לנו. אבל כשאבא בא איתך לרופא שיניים ומחזיקים לך את היד, אז יש יותר ביטחון, אבל ככה להיכנס בלי. נו, אז יש לנו אבא בשמיים, אם אתה מאמין, כן? אם אתה מאמין שיש לך אבא בשמיים שברא את העולמות והוא משגיח על הברואים והכל בידו, בנשמה שנתת בי, נפחת בתוכי, אתה בראת, אתה יצרת, וכו' וכו'. זה דברים שכל ילד יהודי אומר מהבוקר, איך שהוא קם ישר. אז מי שמאמין באמונה שלמה, לכאורה יש לו כבר את היסוד הראשון להיות בעל ביטחון. אבל זה עדיין לא. עדיין לא. עכשיו, מידת הביטחון מלווה אותנו על כל צעד ושעל. אין דבר כזה שבן אדם אין לו ביטחון. תמיד אדם בוטח במשהו. אין דבר כזה בלי ביטחון. כשבאתם לפה היה לכם ביטחון שאני אגיע, נכון? אם לא, לא הייתם מגיעים. גם אני. אם לא היה לי ביטחון שיהיה כמה אנשים, לא הייתי בא. אז זאת אומרת, על כל דבר ודבר צריך ביטחון. אבל גם צריך השתדלות, לא? ככה אומרים שצריך גם השתדלות. אז איך זה מסתדר? אם יש ביטחון, למה צריך השתדלות? אם יש השתדלות, בשביל מה צריך ביטחון? לא יודעים מה הגדר בין ביטחון להשתדלות. מתי מפסיקים בהשתדלות, מתי מתחיל הביטחון. ויש חוסר בהירות. מצד אחד יש לנו פסוק מפורש, פרשת בראשית, בזיעת אפיך תאכל לחם. אחרי שאדם חטא, נתקלל, ארורה אדמה בעבורך, וקוץ ודרדר תצמיח לך. כדי שהאדם יצמיח חיטה, צריך לעבד את האדמה,
לחרוש, לזרוע, לקצור וכולי, 11 מלאכות עד שיוכל לאכול. ונגזר על כל הברואים עד סוף הדורות לטרוח ולהתאמץ להשיג את המזונות. בלי להשתדל כלל, אדם ירעב. אז זה המקור הראשון להשתדלות. מצד שני, יש מקורות שמשמע ההפך הגמור. הגמרא בביצת אומרת, כל מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה. משמע, לא צריך לפעול ולהשתדל כדי להשיג מזונות ופרנסה. מה שנגזר, נגזר. מה שנקצב, בלאו הכי יתקבל. תשתדל או תתבטל, המזונות קצובים. ככה גם מובא בגמרא בנידת אותו מלאך הממונה על ההיריון, לילה שמו, נוטל טיפה ומעמידה לפני הקדוש ברוך הוא ואומר לפניו, ריבונו של עולם, טיפה זו, מה תהה עליה? גיבור או חלש? חכם או טיפש? עשיר או עני? כבר מההתחלה. ואילו רשע או צדיק, לא כאמר. זאת אומרת, אם יהיה גיבור או חלש, חכם או טיפש, עשיר או עני, זה נגזר בשמיים מראש. רק אם אתה תהיה צדיק או רשע, זה בחירה שלך. אז לפני שנולד האדם, נגזר עליו מה יהיה גורלו. בכל ענייני חייו, בריאות, חוכמה, פרנסה, קבועים מראש. רק יראת שמיים לא נגזרת מראש. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אז רואים משתי הגמרות האלה שלא צריך להשתדל. גזור הכל, גם מראש השנה עד ראש השנה וגם לפני שנולדת. אז אם אדם נגזר עליו שיהיה עשיר, מה הוא צריך להשתדל בעבודה בשביל להיות עשיר? לכאורה גם לא צריך במידת ביטחון. גם אם אדם שאין לו ביטחון באלוקים חס ושלום, מה שנגזר ונקצב לו, הוא יקבל. הראיה, חילונים רבים, פורקי עול, חיים בלי אמונה, בלי ביטחון, יש מהם עשירים גדולים ואדירים. וכל אחד, לפי מה שנגזר עליו, בלי קשר לאמונה וביטחון. איך ניישב עכשיו את הסתירות האלה? אם בזיעת אפיך תאכל לחם, ועם זה שהכל גזור מראש. באדם יש תכונות נפשיות רבות. אהבה, חמלה, קנאה, תאווה, כבוד. כל אלה מידות וטבעים שמושרשים בבני אדם. האדם הוא יצור מדיני, חברתי. יש לו תכונה ונטייה להשתייך. אל תפרוש מן הציבור. להרגיש שייך, להיות, קוראים לזה היום, להיות אין. ההשתייכות נוסחת בו ביטחון. ככל שהוא משוייך לחברה יותר חזקה, יותר עמידה, יותר חכמה, הוא מרגיש ביטחון. יש תיאוריה של חכמי הנפש שהבסיס של כל מעשה בני אדם זה כבוד. אדם בגלל כבוד מבסס את כל מעשיו כדי להשיג את הכבוד. אז תמיד הוא יתחבר איפה שיהיה לו כבוד, איפה שיש לו זה, לכן האינטרסים הם שגורמים. מהיכן יונק את יצר הכבוד? מזה שהוא רוצה להשתייך לחברה
שבה הוא יוכל לקנות מעמד. והתורה אמרה במפורש, לא טוב היות האדם לבדו. וכיוון שהאדם חייב להיות חלק מחברה, אז עולם חסד ייבנה, אחד תלוי בשני. כולנו בנויים על נתינה ועזרה הדדית. אם כל אחד יחיה לבדו, לא יתקיים העולם. יסוד הקיום האנושי זה החברה. וגם כל הקיום הגשמי, כל הפרנסה של הבריות, זה בעזרת שרשרת המזון. כמו שאמר דוד, לכו והתפרנסו זה מזה. אתה לא יכול הכל לעשות לבד. אתה לא יכול להיות גם חקלאי וגם חשמלאי וגם תופר וגם חייט וגם. אתה לא יכול. גם אם תרצה, אתה רוצה להיות חייט, אתה צריך לקנות בדים. מאיפה תקנה בדים? אתה יכול לייצר את הבדים. אתה צריך שמישהו יעשה מחט. אתה צריך שמישהו יעשה מכונת תפירה. אין אחד שלא תלוי בשני. אי אפשר לזוז. אי אפשר לזוז. נו, ומה קושר את כולנו כחברה? הביטחון. איזה ביטחון? אם אנחנו לא סומכים שיהיה מכולת ושיהיה שם את המצרכים, אם אנחנו לא בוטחים בזה שאיש המכולת יפתח מחר ואיש הזה יפתח מחר והוא יעשה ככה והוא יביא את הסחורה והוא ימכור איך אתה יכול לחיות? אז אתה צריך לסמוך ולבטוח בהרבה אנשים. עכשיו אם נתבונן עכשיו סביבנו, נראה שכל האנושות בנויה על ביטחון. כל אחד בתחומו, כל אחד במעשיו. יש שבוטח בעסקים שלו, יש שבוטח במעסיק שלו, יש בעל שבוטח באשתו, ואישה שבוטחת בבעלה, יש ילד שבוטח באביו, יש תלמיד שבוטח ברב שלו, במורה שלו, יש חולה שבוטח ברופא שלו, והרופא בוטח במכשירים שלו. כל אחד בביטחון שלו. אבל חייב לחיות עם ביטחון. אדם מבחינה נפשית לא יכול להישען רק על עצמו. גם כשאדם בוטח בכספו, הוא נשען על משהו, הוא בוטח בכסף שיש לו. התכונה הזו מוטבעת בנו מיום היוולדנו עד יום מותנו. אין חיים בלי ביטחון. אדם שחי בעולם הזה בלי ביטחון במישהו או במשהו, לא יכול לחיות. אדם שיגיד אני לא בוטח באף אחד, בשום דבר, בכלום, נמצא אותו עוד כמה ימים תלוי. אלה שאיבדו את הביטחון מתאבדים. הם לא רואים שיש להם תקווה. אין מי שיעזור להם במצבם. לכן הם נוטלים את חייהם. מי גרם להם? אין ביטחון. האדם הוא יצור חומרי. כי עפר אתה ואל עפר תשוב. אז איך בן אדם סומך על בן אדם? איך בן אדם סומך על הבעל הבית שלו, על הבוס שלו, על האישה, על הרופא, על הפסיכולוג? במי אתה בוטח? בבשר ודם. אל תבטחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. תצא רוחו, ישוב לאדמתו.
איזה ביטחון יש לך באדם שהוא מעפר בא ואל עפר ישוב? עכשיו תשמעו יסוד שאם תתפסו אותו תוכלו לטפס עכשיו מדרגה אחת בביטחון. רבי יוסף אלבו בספר העיקרים מאמר ד' אותיות זר, אל לו לאדם לצפות שיקבל הטבה מושלמת משום גורם בעולם, אלא אם כן יש בגורם ההוא 4 תכונות נחוצות, ומכיוון שאין אדם בעולם שיש בו את 4 התכונות הללו והן נמצאות רק אצל הקדוש ברוך הוא, נמצא שהטבה בטוחה וטובה ניתן להשיג רק מהקדוש ברוך הוא. ומה הם 4 המעלות? 1, זה שאתה רוצה שישפיע עליך משהו הוא צריך להיות בלתי משתנה, שאם הוא משתנה אי אפשר שיהיה החסד הנמשך ממנו גמור, כי לא יהיה קיים. אם הוא משתנה אז הוא יכול להשתנות מהרבה דברים. 1, שהוא יכול להשתנות. הוא אמר שייתן והחליט עכשיו לא לתת. הוא אמר שייתן והוא מת. אם הוא משתנה, איזה הבטחה יכולה להיות? מה אתה בוטח בו? אפשר לבטוח באדם רק אם הוא לא משתנה, אבל אין אדם כזה. נגיד הוא עשיר אדיר. מי אמר שהוא יישאר ככה? לא פשטו אנשים גדולים וחזקים את הרגל? לא עצרו אותם? לא הרגו אותם? לא מתו? לא החליפו בדיבורם? איך אתה יכול לסמוך על אדם? אם זה חכם ואתה סומך על חוכמתו, יש בן אדם שלא מאבד את החוכמה, מסיר שפה לנאמנים וטעם זקנים ייקח, פתאום נהיה לו אלצהיימר, פרקינסון, שיטיון, פתאום קריש דם במוח, תאונה, כל מיני דברים. נגיד שאתה בריא, אז מה, לעולם חוסן? אתה לא יכול להיות חולה? כל דבר שהוא בעל שינוי אי אפשר לבטוח בו ביטחון מושלם. נגיד אחד אמר לך, אני מביא לך ב8 באוקטובר $100,000, אבל קראו לו צו 8, עכשיו חפש אותו בעזה. דברים משתנים. רק מי שאין בו שינוי אתה יכול לסמוך עליו ב100%. כותב בעל העיקרים, אין נמצא זולת השם שלא ישתנה. תחפש לי בכל הבריאה כולה מי שלא משתנה. אין. חוץ מהקדוש ברוך הוא אין. אין בעולם יצור חומרי שאינו משתנה. כולם תחת השפעת החומר. המהר"ל כותב בנתיב העושר שכל מה שנמצא תחת השפעת הזמן משתנה. אתם רואים אפילו עצים פורחים והכל, מגיע קצת החורף, נהיה שלכת וזה, ונהיים ערומים לגמרי, אין עלי אחד. ואחרי זה מתחיל עוד פעם, אחרי זה. וגם אם זה מביא פירות, אז מה? אין תולעים, אין שרב, אין כל מיני דברים. אין עירייה שפתאום החליטה לקצץ.
כתוב אז ימלא שחוק פינו. מה הכוונה? לעתיד לבוא לא יהיה שום שינוי. כשתבוא הגאולה השלמה, גם אז לא יהיה שינוי, ורק אז ימלא שמחה פינו. הקדוש ברוך הוא לבדו אינו משתנה. לכן אפשר לבטוח בו 100%. אני השם לא שניתי. לא אל בי כזב. אני השם לא שניתי. מה שאני הבטחתי אני מקיים. כל מה שכתוב בתורה ואני הבטחתי אני מקיים. אז במי תסמוך? דבר שני אומר בעל העיקרים, עוד תנאי צריך להיות, מעלה, שיהיה משפיע ההוא, שאתה רוצה שישפיע עליך משהו, בלתי צריך אל עזר אחר נמצא זולתו. אתה רוצה חסד ממישהו, אז אתה צריך שהוא יהיה אחד כזה, שהוא לא צריך לשום עזר ממישהו אחר. אבל אם הוא תלוי במישהו אחר, אתה לא יכול לבטוח בו. למה? כי הוא תלוי במישהו אחר, ואמרנו שעל אחד אי אפשר לסמוך, נכון? אז על שניים, בעוד שהוא תלוי במישהו אחר. אז גם אם תמצא מישהו שהוא בעצמו לא משתנה, נגיד הוא יכול להיות עשיר תמיד, לא ישתנה. כן, אבל פתאום יכולה המדינה להחליף את המטבע, והמטבע לא יהיה שווה כלום, כמו שעשו לנו שקלים חדשים. יכולה להלאים לו את הכסף. הוא מצדו עשיר, הוא לא השתנה. באה המדינה והחליטה להלאים לו את הכסף. אז זאת אומרת, אם הוא תלוי בעזר נוסף, אין אתה יכול לבטוח שהוא יוכל, שאתה תסמוך עליו והוא יוכל לסייע לך. אדם סומך נגיד על הרופא, אבל הרופא תלוי במכשירים שלו. ה-MRI לא עובד. מה יעזור? הוא תלוי בעצמו, הוא תלוי בעזר חיצוני. הוא לא יכול לעשות מלאכתו בלי זה. אז מה יועיל שיש פה רופא הכי טוב בעולם והמכשירים לא עובדים? אז איך אתה יכול לבטוח בו? הנה. יש לפעמים היה קורונה, אנשים הגיעו, היה להם ניתוחים קבועים, לא קיבלו אותם. מתו. למה? אמרו קודם הקורונה. ולא קיבלו את אלה שהיו קבועים. אז זאת אומרת, אפילו אם יש לך את הבן אדם שהוא לא משתנה, הוא נשאר רופא ורופא טוב ורופא מסור ומה שאתה רוצה, אבל השתנה מצב. והמצב לא מאפשר לו לטפל בך. ולא נמצא בעולם שלא יצטרך אל עזר, אלא השם יתברך. הוא לא צריך עזרה מאף אחד. הוא קובע הכל לבד, עושה הכל לבד, הכל בידו. אין מישהו שהוא זקוק לו. אבל כל שאר הברואים, אפילו אם הם לא יהיו משתנים ומצבם יהיה תמיד עקבי, הם זקוקים לעזר. אז אתה לא יכול לסמוך. השלישי, מה צריך? שיהיה משפיע יכול על שני הפכים בשווה. למה? אחרת לא תוכל לקבל בכל עת את חפצך. פעמים אדם צריך דבר מסוים ולפעמים הוא צריך את ההפך. נגיד לפעמים צריך מלחמה ולפעמים צריך שלום. לפעמים צריך מחלה ולפעמים צריך רפואה. מי יכול לתת לי ציור שלפעמים צריך מחלה? מילא צריך רפואה אני מבין.
למה צריך לפעמים מחלה? למה צריך מחלה? למה האדם צריך מחלה? הוא צריך מחלה. למה הוא צריך מחלה? למה הוא צריך מחלה? איך משתחררים מהצבא? גימלים. אז הוא צריך להגיד שהוא חולה. אם הוא לא חולה, איך הוא ישתחרר? היו מלחמות בעולם שלא לקחו נכים. מה עשו בשביל להשתחרר? לקחו גרזן וחתכו אצבע שיורים בה. ואז לא גייסו אותם לצבא. כי אין לו את האצבע אז הוא לא יכול להילחם. ואנשים הורידו אצבעות בשביל... אז רואים שלפעמים צריך ההפך מבריאות. אתם יודעים, כל מי שהוא נכה, הוא מגיע לשדה התעופה, יש מסלול לנכים, הוא לא עומד בתור. יש מסלול לנכים, והם נותנים לו לעבור, והכל בסדר. זהו. מביאים לו בגי, לוקחים אותו עם אוטו קטן, עד למטוס, וזה. אז מכאן שבשביל שתהיה לך הטבה שלמה, לא מספיק לדעת מה אתה רוצה. צריך לדעת גם מה אתה צריך. מי יכול לדעת מה אתה צריך? אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. אומר בעל העיקרים, אין בעולם שיהיה יכול על זה, רק השם יתברך. על השם יתברך כתוב יוצר אור ובורא חושך, את ההפך. עושה שלום ובורא רע. אני אדוני עושה כל אלה. אני יכול תמיד לטפל בך מה שצריך. אבל לא, אין אנשים שבעולם יכולים לדעת מה אני צריך הכי טוב. גם אני לא יודע מה הכי טוב בשבילי. יש אחד חושב שבשבילו זה טוב שיהיה לו למבורגיני. אבל הוא ימות עם זה, עם האוטו הזה. השם חמל עליו ולא נתן לו. יש ילד רוצה שיהיה לו אופניים חשמליות, והוא חושב שזהו עכשיו יקרע את הכביש. ובסוף הכביש קרע אותו. מי יודע מה הוא צריך, מה לא צריך? יש רק אחד שיודע ויכול לעשות את הישר וההפוך. זה רק אחד יש. והדבר הרביעי, זה שיהיה משפיע בצד שלא יהיה שום נמצא אחר שיכול לעכב את רצונו. כי אם יש מישהו שיכול לעכב אותו, למנוע אותו, אתה לא יכול לסמוך עליו, אתה לא יכול לפתוח. אתה לא יכול. זאת אומרת, בשביל לפתוח במישהו אתה צריך לדעת שהוא שולט בכל ואין שום גורם עליון, חיצון, שיכול למנוע ממנו להיטיב לך. יש רק אחד כזה, הקדוש ברוך הוא. אין מי שיכול למנוע ממנו. אבל כל בן אדם שתביא, כל ציור, כל מי שתרצה, יש תמיד מונעים שיכולים למנוע אותו. אפילו מלך. מלך מבטיח לך שהוא יעשה ככה וככה וככה וככה, ולמחרת הייתה הפיכה, או שזרקו אותו לכלא או שהרגו אותו, כמו שיש בעולם מדי פעם. לכן נאמר, אמרות השם אמרות טהורות, כסף צרוף בעליל. למה רק אמרות השם אמרות טהורות? והמלך אמר, מחר אני מבטל לכם ארנוניות, מחר אני עושה לכם ככה, מה? הבטיח בסוף מת. מה הועיל? אבל דברי השם זה אמרות טהורות, כמו כסף צרוף בעליל, טהור. אין לסמוך בקיצור על שום אדם בעולם.
כי אין בו את ארבעת המעלות האלה הנצרכות. אומר בעל העיקרים, כל נמצא זולת השם, יכול השם לעכב על ידו. אדם יכול להבטיח לך מה שהוא רוצה, והשם יכול לעכב על ידו. אבל אין מי שיכול לעכב על יד השם. אין. זאת אומרת, אם אתה רוצה לפתוח, יש רק אחד בעולם שאתה יכול לפתוח בביטחון גמור, זה רק הקדוש ברוך הוא. כל אלה זה 4 טעמים הגיוניים, שכליים, מדוע אדם לעולם אינו יכול לסמוך ולפתוח בזולת. כאשר אדם עושה דבר שהדעת אינה סובלת, מה דינו? אדם עושה דברים שהדעת לא סובלת, מה דינו? ארור. ארור. אדם עושה חטא של עריות, ארור. משכב בהמה, ארור. מי שחוטא באלה ארור. ומי שבוטח בבני אדם ארור. כי הדעת אינה סובלת שאתה תפתח באדם. לכן אומר הפסוק, ארור הגבר אשר יפתח באדם ושם בשר זרועו ומן אדוני יסור ליבו. אתה בוטח באדם ולא בוטח בשם? אתה בוטח בעבודה ולא בוטח בשם? אתה בוטח בבעל הבית ולא בשם? אתה בוטח ברופא ולא בשם? יש בהם את 4 המעלות או לא? אין. אז איך אתה בוטח בהם? זה דברים שהדעת לא סובלת. ואנחנו אומרים את זה ולא מפנימים. רפאנו השם ונרפא. אם אתה רפאנו אז נרפא, אם לא לא. הושיענו ונבשע, רק אתה יכול להושיע. נו, אז מה אתה עושה עם כל הדיבורים שאתה מדבר? אתה אומר בברכת המזון, הזן את העולם כולו. אתה בעולם או לא? כן, אז הוא זן אותך או לא? אמרת את זה עכשיו. הזן את העולם כולו, בטובו, בחן, בחסד, ברבע, ברחמים רבים, נותן לחם לכל בשר. אתה גם בשר? נותן לחם לכל בשר, נכון? למה אתה? מה, אתה לא שומע מה אתה מדבר? אדם הולך בעולם, בוטח באנשים, הוא הבטיח לי, אני אומר לך, לא, הוא בן אדם, אם הוא הבטיח אז זה, אוי ואבוי, ארור. לעומת זאת בורא עולם הוא אין סוף, הוא כל יכול, שליט בכל העולמות, היה הווה ויהיה, אינו מוגבל, אינו משתנה, אינו תלוי בשום גורם אחר. לכן מצד ההיגיון, הביטחון האחד והיחיד זה רק לפתוח בשם. אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. לכן מוסיף הנביא ואומר, ברוך הגבר אשר יבטח באדוני והיה אדוני מבטחו. אם אתה בוטח בשם, רק בשם, הוא יהיה מבטחך. אתה יכול להיות בטוח, סמוך ובטוח שמה שבטחת יהיה. נו, מה יותר פשוט מזה? נשאלת השאלה, הקדוש ברוך הוא מקור הביטחון שלנו, ביטחון שלם ומוחלט. אז למה צריך השתדלות? למה לא נפתח בו ומספיק?
עכשיו אנחנו נכנסים לחלק הפנימי של יסוד האמונה והביטחון. המידה של ביטחון אינה קבועה ואחידה אצלנו. יש הבוטחים ביטחון מוחלט, יש מועט, ויש חסרי ביטחון בכלל. הרב דסלר זכר צדיק וקדוש לברכה בספר מכתב מאליהו חלק א' עמודים 181-182 כותב, יש 4 דרגות בבעלי ביטחון. 1, דרגה נמוכה במדרגת הביטחון שהאדם מאמין באלוקים, מאמין שהוא בורא עולם היה הווה ויהיה, אבל מכיוון שהבורא ברא את הטבע, העולם מתנהג על פי חוקי הטבע, ואלוקים לא משנה אותם. לדוגמה, אם אלוקים קבע שאם תשקה את האדמה יצמח צמח, ואם לא תשקה לא יצמח, לא ייתכן שיצמח הצמח בלי שישקו. הרמח"ל בדעת תבונות סימן ל"ו מתייחס לדעה הזאת של המון העם שסבורים שהעולם מתקיים לפי חוקי הטבע שהטביע הבורא בעולם. אמנם הטבע כפוף לאלוקים כי אלוקים ברא אותו, אבל מאחר שהטבע נברא הוא עצמאי, עולם כמנהגו נוהג. לכן סבורים המון העם כי השתדלות וחריצות מועילה ועצלות מזיקה. במילים אחרות, המון העם סובר הפרנסה תלויה בהשקעת הכוחות של האדם. אם יעבוד יהיה לו מה לאכול, אם יתבטל יהיה רעב. זה הדרגה הנמוכה ביותר. השנייה, דרגת הביטחון גבוהה יותר. אדם מאמין שאלוקים ברא את העולם ואת הטבע, והוא יכול לשנות את הטבע כרצונו, כמו שהיה במצרים, 10 מכות, שינה את הטבע. הקדוש ברוך הוא נותן את הפרנסה לאדם, אבל דרך חוקי הטבע. הוא כבר בדרגה יותר. הוא לא אומר שהקדוש ברוך הוא מסולק והטבע פועל את פעולתו ואני צריך לפעול על הטבע בשביל שייתן לי פירות. לא, הוא אומר השם נותן את זה, הוא נותן לי פרנסה אבל דרך חוקי הטבע. זה כבר תקדם קצת. זאת אומרת הוא מאמין שהפרנסה משמיים, אבל היא באה בפועל על ידי ההשתדלות כדי להשיג את הפרנסה, וזו כבר דעה יותר רווחת אצל רוב העולם. הדרגה השלישית היא גבוהה יותר. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם את הפרנסה, אבל הוא עושה זאת במסגרת הטבע. ומה התפקיד של הטבע? בשביל מה צריך את הטבע? ופה באה הנקודה. הטבע הוא כלי באמצעי שדרכו אלוקים שולח פרנסה לאדם. הקדוש ברוך הוא נותן את הפרנסה. הפרנסה באה בדרך נס. בתפקידו של הטבע להסתיר את הנס של הפרנסה שבא על ידי הקדוש ברוך הוא, כדי שכלפי חוץ זה ייראה כאילו הפרנסה תלויה במהלכי הטבע. כי אם זה לא יהיה דרך הטבע זה יהיה נס, כמו במדבר 40 שנה נס. אוכל בא משמיים, מים מסלע, נס. זה לא טבע. השם לא רוצה שהעולם מתנהג בנס.
השם רוצה שיתנהג בכיסוי שקוראים לו טבע. למה? כשהקדוש ברוך הוא יעשה נס, יראו את יד ההשגחה שבאה בבירור. אבל אם כל העולם מתנהג בדרך נס, יקראו לה נס טבע. זה הטבע של העולם. אז הדרגה השלישית, באמת השם מפרנס, אז למה צריך השתדלות? רק בשביל להסתיר את הנס. וזה בעיה, כי אנשים שעובדים וחושבים שבאמת ההתאמצות שלהם מביאה את הפרנסה, הם כופרים. כופרים ממש. גם כשאתה עושה עסקאות ומצליח והכל, אתה צריך לזכור שזה השם עשה, לא אתה, ולא ההשתדלות, ולא הדיבור שלך, ולא ההיגיון שלך, ולא שום דבר. זה השם עשה. וזה העבודה שאדם צריך כל הזמן לזכור את זה, כי אם לא הוא כופר. הדרגה הרביעית היא הדרגה הגבוהה ביותר בביטחון. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא את מערכת הטבע. הטבע לא מסייע על הפרנסה כלל, אלא נועד להסתיר את הנס כמו שאמרנו. וכאן באה תוספת של מדרגת הביטחון הגבוהה, לא רק שהטבע אינו מסייע על הפרנסה, אלא הוא אמור להזיק לה. ההשתדלות שעושה אדם לפרנסתו לא מועילה לפרנסה, אלא היא פוגעת בצינור השפע האלוקי ומקלקלת לו את הפרנסה. למה? כי אתה מצמצם את האפשרויות מאיפה יבוא לך. אם אתה סומך שאם אני אעשה כך וכך אז אני ארוויח כך וכך, אז אתה תקבל רק דרך הצינור שהחלטת לעבוד איתו. ומי אמר לך שהשם לא רצה לתת לך יותר? אתה צמצמת את עצמך לעבודה מסוימת. ממילא תוכל לקבל רק דרך הצינור הזה. אבל יכול להיות שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך יותר, אם היית בוטח בו לגמרי. אומר הנביא, ישעיה מ"ג זן, כל הנקרא בשמי ולכבודי, ברטיב יצרתיו אף עשיתיו. כל הבריאה כולה נועדה לגלות כבוד שמיים. תכלית הבריאה שנכיר את האלוקים מתוך ההסתר. לכן כל ברכה אצלנו זה בנוכח ובהסתר. ברוך אתה אלוקנו. אומרים גם כאילו הוא פה לפנינו בנוכח בגוף ראשון וגם בגוף שלישי, אלוקנו. אתה זה נוכח לפניי, אלוקנו. כי הבריאה היא גם גילוי וגם הסתר, כל הבריאה. כשאדם טורח לפרנסה, הוא בעצם מקלקל את גילוי כבוד השם בבריאה. ההשתדלות שלו לפרנסה גורמת שהבריות אומרים שהכסף הגיע לו מהעבודה שהוא עבד. נמצא שההשתדלות של האדם לא מועילה לפרנסה, אלא הייתה צריכה להזיק לו ולמנוע ממנו שפע אלוקי. ורק מכיוון שכך הוא רצון הקדוש ברוך הוא, אז עצם ההשתדלות לא מקלקלת לאדם את הפרנסה, בתנאי שהוא לא מגזים. אם הוא מתאמץ יותר מדי בפרנסה, הוא מגלה שהוא לא סומך על הקדוש ברוך הוא. סיפרנו שהבעל שם טוב הקדוש, בתחילת דרכו, הוא היה נסתר ולא הכירו אותו מספיק. ידעו שהוא איזה רבה כזה. והוא היה עני מרוד. לא היה לו בקושי לאכול כל השבוע, ולשבת ודאי שלא היה לו. ולצורך שבת הוא היה דופק על בתי גבירים.
בשביל שיעזרו לו או ילוו לו לצורך שבת. פעם הוא עבר ליד בית של גביר, דפק בחלון, הגביר ישב מרווח עם רגליים על קורסה, עם סיגר, שמע תנקישות וזהו. ניגש לחלון לראות, לא רואה אף אחד. פותח את הדלת והוא רואה את הרבא מתרחק. רץ אחריו, אמר לו, רבא, מה רצית? אומר לו, דפקתי אצלך בחלון, אתה לא ענית, אז המשכתי. אומר לו, מה רצית? הוא אומר לו, רציתי, אולי תוכל להלוות לי לצורך שבת. נו, אז למה לא המתנת? הוא אומר, אני עשיתי השתדלות. את השאר הקדוש ברוך הוא ידאג. והנה אתה רדפת אחריי. ובסוף הוא נתן לו את מה שהוא רצה. למה צריך לחכות? מה צריך לדפוק, נכון? לבקש זה כבר מיותר יותר מדי, כבר לחכות ולהאמין שהוא יפתח ולבקש ולזה. הוא הלך, עשיתי השתדלות. רבי הרבי מסלנט, רבי שמואל מסלנט, בירושלים אמר שההשתדלות שלי במשך כל השנה זה שאני קונה הגרלה. אם השם רוצה להביא לי דרך שם, הוא יביא, ואם הוא לא רוצה, שיביא איך שהוא רוצה. אני עשיתי השתדלות. זהו. איזה השתדלות עשה הרב שך, הרב שטיינמן, הרב קניבסקי, נוחתם עדן, עשו השתדלות. העשירים השתדלו להגיע אליהם, הם לא עשו שום השתדלות. מי שמתעלה למדרגה הגבוהה של מידת הביטחון יכול להשיג פרנסה בלי שום השתדלות. כמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי, אפשר אדם חורש בשעת חרישה, וזורע בשעת זריעה, וקוצר בשעת קצירה, ודש בשעת דישה, וזורע בשעת הרוח. תורה, מה תהיה עליה? כל הזמן אתה עסוק בעבודה. מתי תלמד? אלא בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, מלאכתן נעשית על ידי אחרים. הוא אומר, התורה הבטיחה, אתה עושה רצונו של מקום, הוא ידאג לך. יש לך אבא הכי עשיר בעולם, כל העולם שלו. אם אתה ילד טוב, הוא לא ייתן לך. אתם, לילדים הטובים שלכם, לא נותנים כל מה שאתם יכולים. אז למה האבא הכי טוב לא ייתן לילד הטוב הכי טוב? הסבא מנוברדוק במדרגת האדם אומר, גם אלה שמתיימרים להיות בעלי ביטחון אינם זוכים לקבל שפע אלוקי. למה? אם הם בעלי ביטחון, למה לא מקבלים? מישהו בעל ביטחון זוכה לשפע מן השמיים בלי צורך להשתדל. מה הוא אומר? אין להם ביטחון מושלם. להיות בעל ביטחון זה צריך להיות מושלם, מושלם. למה הדבר דומה? אדם לומד שחייה. בהתחלה הוא פוחד לשחות, שמים לו מצופים. אחרי שהוא סיים את הקורס, כדי לקבל את התעודה, נותנים לו מסחה אחרון. והוא מתחיל במים מרדודים לעמוקים. קופץ, וכשהוא גומר את הרדודים הוא מתקרב למעקה, ושם יד אחת במעקה ובשנייה הוא חותר. הבוחן צועק, לא כך שוחים, שחרר את היד. הוא אומר לו, לא, אל תדאג, אני יודע לשחות, אבל אני מעדיף לי יותר ביטחון להחזיק את המעקה. זה שחיין. זה שתיין זה.
רוב בני אדם נמצאים במדרגה הזו. יש להם ביטחון בשם, אבל לא מוחלט. הם לא משליכים על השם את יהבם עד הסוף. הם אוחזים במעקל יתר ביטחון. זה לא נחשב ביטחון אמיתי. באופן כזה לא תקבל מהקדוש ברוך הוא את מה שראוי שתקבל. אתה צריך להשליך על השם את הכל. זה כמו שבן אדם שעלה למונית עם קיטבק, והנהג מסתכל במראה, אומר לו, למה אתה לא מוריד את זה? הוא אומר לו, אני לא רוצה להכביד על המונית. הוא אומר לו, טמבלולו, אתה הכל על המונית, מה אתה, אם תשים את זה לידך, מה אתה מבלבל את המוח? מה אתה מבלבל את המוח? אז רוצים לעזור לקדוש ברוך הוא, כן? שיהיה ביטחון קצת על המעקה, ככה מחזיקים, ככה בעבודה, שיהיה ככה. אם אתה בוטח בשם, זה עד הסוף. אל תעזור לו. כל הפעולות שאתה משתדל לא מוסיפות לך מאומה. התפקיד שלהם זה רק להסתיר את הנס של ההשגחה האלוקית. רבי שמעון בן חלפתא פעם אחת הלך בדרך, ופתאום בא לפניו אריה, רעב, רצה לטרוף אותו. מה עושים במצב כזה? הוא אמר לקדוש ברוך הוא, הכפירים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלם. אני לא ארוחת בוקר. הוא רעב. הנה, הכפירים שואגים לטרף ולבקש ממי? ולבקש מאל אוכלם. מן השמיים הפילו חתיכת בשר בינו לבין האריה. האריה ניגש לחתיכת בשר, התחיל לאכול, ורבי שמעון בן חלפתא לא ברח ולא כלום. המתין עד שהאריה גמר מה שגמר, נשארה חתיכה. לקח את החתיכה, ירדה מהשמיים, הלך לבית הדין, ואמר לחכמים, חתיכה זו מותרת או אסורה? אמרו לו, אין דבר טמא יורד מן השמיים, מותרת, אתה יכול לאכול. הלך ואכל. מה היינו עושים עם זה? ישר לטלוויזיה, לא? צילומים וזה סיפור וכולי, וזה שמים הקפאה, מסגרת, מקפיאים. זה חתיכה שירדה מן השמיים לדורות. הוא הלך אכל את זה. נגמר כל הנס, נגמר, אכל, נגמר הנס. איפה הנס? למה הוא אכל את זה? כי הוא ידע שחתיכה שיורדת מהשמיים וחתיכה שקונים באטלי זה אותו נס. זה אותו אחד שולח. הוא שולח מפה, שולח מהאטלי, זה לא משנה. רק אחד שולח. אז הוא לא מתפעל בכלל. נס, לא נס, הכל נס. הכל נס. גם באטלי זה נס. גם אנחנו שחטנו עכשיו היה נס. יצא לנו כמה בקר. נס. היה פעמים לא יצא. נס. אז כשאתה משתדל אתה ממעט בנס. אתה מצמצם. עכשיו היסוד של הצורך בהשתדלות, אמרנו שזה החל מהכללה של אדם הראשון, בזיעת אפיך תאכל לחם. אבל יש תמיהה. העונשים שבאים בדרך כלל על בני האדם זה מידה כנגד מידה. במידה שהאדם מודד, במודדים לו. אדם הראשון חטא, אכל מעץ הדעת, צריך להעניש אותו. להשליך אותו מגן עדן, להטיל עליו עונשים.
אבל צריך להיות משהו שקשור לחטא. למה ארורה האדמה בעבורך? למה צריך לטרוח בזיעת אפו להביא לחם? מה העניין של העונש הזה לחטא שהוא אכל מחץ הדעת? עלינו לדעת איך נראה העולם לפני החטא, ומה השתנה בעקבות החטא. לפני החטא אדם היה בגן עדן, ויקח אדוני אלוהים את האדם ויניחהו בגן עדן. מה עשה שם? הפסוק מוסיף שתי מילים, לעובדה ולשומרה. מה הכוונה? אומר המדרש, שמא תאמר שיש מלאכה בגן עדן? האם הוא צריך היה לפתח ולשדד את האדמה? הרי כל האילנות נצמחו מעליהן. אולי צריך להשקות? גם לא. מנוהר יוסי מעדן, להשקות את הג'ון. אז מה זה לעובדה ולשומרה? לעסוק בדברי תורה ולשמור מצוותיה. בורא עולם פרק את עול החשבונות הרבים שביקשו בני אדם. כמו שכותב הרמב"ם בסוף הלכות זרעים, ונתן לאדם לעסוק ברוחניות בלבד. קודם החטא, כשאדם היה בגן עדן, החומר היה טפל לרוח. הרוחניות משוחררת מהחומר. אדם היה יכול לעסוק בתורה ולקיים מצוות באין מפריע. קודם החטא קיבל מזונותיו ושאר צרכיו בלי השתדלות. היה מסב בגן עדן, מלאכי השרת צולין לו בשר ומסננין לו יין. מה זה בשר? פשט של התורה. מה זה יין? סודות התורה. והוא הגיע לעמקויות אדירות בלי עמל. בעולם הרוח אין עמל. בעולם הרוח הנהגת הקדוש ברוך הוא גלויה. אין הסתר. ואדם יכול לקבל את כל השפע בלי לעמול. אומר המהר"ל, בעולם הזה, עולם החומר, הכל נמצא בכוח. בכוח פירושו בפוטנציאל. זה עוד לא יוצא החוצה. זה נמצא בכוח. וצריך להוציא את זה אל הפועל. זה בעולם הזה של החומר. בעולם ההוא, עולם הרוח, אין מושג להוציא מן הכוח אל הפועל. לכן כשהעובר במעי אמו, כשהוא עוד לא יצא לעולם הזה, מלמדים אותו את כל התורה כולה בלי עמל מצידו. שום עמל. הכל הוא מקבל, כאילו לקחו דיסק און קי והכניסו לו ישר לראש, שפכו את הכל והכל בפנים. לעתיד לבוא, כשנהיה בעולם הרוח, לא יהיה עמל. וכך נאמר, צדיקים יושבים בעטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. בלי עמל, בלי השתדלות. לא נצטרך לעמול בשביל להבין. לכן אומר החפץ חיים מה שאמרתי משמו אצל הרב קנייבסקי והרב שטיינמן והרב אלישיב. כדאי לו לאדם בעולם הזה לגרוס וללמוד את התורה, מפני שבעולם הבא מה שלא למד לא ילמדו אותו. לכן כל יום 7 דפים גמרא בגרסה, תוך שנה גומרים את הש"ס, ואז ילמדו אותך בעולם הבא את כל התורה. אבל מה שגרס ולמד בעולם הזה ילמדו אותו לעומק העמקים בלי שום עמל. נחזור לאדם הראשון, לפני החטא בגן עדן, כולו רוחניות, ללא עמל. אבל אחרי שהוא חטא התעצם בו החומר,
וירד ממדרגת רוח למדרגת חומר כי עפר אתה. מה העונש? בזיעת אפיך תאכל לחם. זה ההסבר. בגלל שירדת לדרגת עפר, מעפר באת ואל עפר תשוב, אז עכשיו בזיעת אפיך תאכל לחם. למה נתקללת בזה? כי הפכת להיות עפר. עכשיו זה הכל נמצא בכוח וצריך להוציא לפועל. כשהיית רוחני בלי חטא, לא היה שום עמל. מרגע שחטאת והפכת להיות חומרי, עפר אתה, אין ברירה. בחומר צריך להוציא מן הכוח אל הפועל. וזה הולך בדרך של סיבה ומסובב. זה עולם של חוקים, של סדר, של הרמוניה. אתה עכשיו נכנסת לעולם של הסתר. לא עושים ניסים לאדם סתם כך. לכן כשאדם יורד ממדרגת רוח לחומר, ממילא צריך לעמול על לחמו, להוציא אותו מן הכוח הטמון באדמה, בגרעין, בכל, ולעשות הכל, ולנקוט בפעולות השתדלות. ולא יוכל להשיג את הלחם בלא עמל. כי אז זה יהיה נס. בעולם הזה לא עושים ניסים בחיי היום יום. אבל אם אתה תעלה למדרגת רוח, תהיה רוחני, בטוח בשם, סומך עליו ב100%, אתה חוזר למדרגת אדם הראשון. אז תוכל לחיות בלי עמל. בעולם הזה אי אפשר לקנות דברים בדרך נס. אין ניסים גלויים. הכל מסותר במסגרת הטבע. לכן צריך לפעול ולהשתדל להשיג מזונות ופרנסה. לא שהם מביאים, אלא זה הגזרה, הכללה, בזיעת אפיך. זה תיקון חטא אדם הראשון. ועל זה נאמר אדם לעמל יולד. עכשיו, אמרנו שהשתדלות שעושה האדם להשיג צרכיו לא מועילה, ולא מעלה, ולא מורידה. אדרבה, היא עלולה לקלקל. כי מטעת האדם שהפרנסה תלויה בחריצות, ובזה הוא גורע כבוד שמיים, כשהוא נוקט פעולות של השתדלות. צריך לזכור תמיד שההשתדלות לא מועילה ולא פועלת. והמטרה זה רק לחסות ולהסתיר את הנס. אבל אם הוא בוטח בשם באמת, כי ממך הכל ומידך נתנו לך, אם ההשתדלות היא מועטה ודי בה כדי להסתיר ולחסות את הנס, אז זה מספיק. ממילא המזונות קצובים. כשאדם מרבה בהשתדלות יתר על המידה, זה כבר חטא ועוון, וגם מזיק ומקלקל, כי הוא מצמצם את הצינורות. בואו נראה מה קרה עם יוסף הצדיק. הוא ביקש מהשר המשקים, כי אם זכרתני והזכרתני. כתוב ולא זכר שר המשקים את יוסף וישכחהו. אתם רואים, אפשר לסמוך על מישהו? הוא פתר לו את החלום, הוציא אותו חי מבית הסוהר, צ'ק צ'ק שכח אותו. איך אפשר לסמוך? ועוד אמר לו פעמיים, כי אם זכרתני והזכרתני. וקיבל עונש עוד 2. למה? מה הוא חטא? מה אסור לבקש שאדם ישתדל בעבורו השתדלות? אומר הכלי יקר, השתדלות מותרת ואפילו נחוצה, אבל זה רק לצאת ידי חובה, חובת השתדלות. פעולת ההשתדלות נעשית רק למלא את הייעוד והתכלית, שתהיה הסתר וכסות לנס. אבל את הביטחון צריך לפתוח בשם.
לכן יוסף היה מספיק לו ההשתדלות לומר, זכרתני. למה הוספת גם והזכרתני? למה 2? השתדלות זה מספיק פעם אחת. תדפוק לו בחלון ותלך. אם צריך שהוא יביא לך, הוא ירדוף אחריך, מה אתה דואג? פעמיים אמרת 2 בפנים. יא בביי, יא בביי. כשיודעים כי ממך הכל, ומשליכים על השם את יהבנו, אז אנחנו זוכים שהבוטח בשם חסד יסובבנו. שולחן ערוך, אור החיים, סימן א', סעיף ה'. יאמר אדם פרשת המן. אתם אומרים פרשת המן? לא אומרים. כתוב בהלכה, יאמר פרשת המן. למה? שיאמין שכל מזונותיו באים לו בהשגחה. לא סגולה בשביל שזה יביא לך פרנסה. בשביל שתזכור שרק השם נותן פרנסה. על זה מוסיף רבנו בחייה, קבלה ביד חכמים, כי כל האומר פרשת המן בכל יום, מובטח לו שלא יבוא לעולם לידי חסרון מזונות. או בספר הישר לרבנו תם, כתוב לומר את זה כל יום 2 מקרא ואחת תרגום. למה? כי פרשת המן מסייעת לביטחון ואמונה בשם. שואלים אדם, אתה מאמין? ודאי שאני מאמין. יש לך ביטחון? הלוואי. אמונה כן, ביטחון הלוואי. למה? לא קל ולא פשוט לרכוש באמת ובתמים מידת ביטחון בשם. אבל צריך לעשות מאמץ לרכוש אותה. כי הביטחון הוא העיקר של כל התורה כולה. אין דבר שאדם נתקל שהוא לא צריך ביטחון. אם יש לו ביטחון הוא יקיים את כל המצוות ולא יעשה שום עבירות ויעמוד בכל הניסיונות. זה רק אם יש לו ביטחון. זה היסוד של כל התורה. איך פרשת המן עוזרת בביטחון? הקדוש ברוך הוא אהב את עם ישראל מאוד, עשה להם ניסים, והמטיר להם לחם אבירים, מזון שהמלאכים אוכלים. המן היה ללא פסולת, נבלע באיברים, לא צריכים שירותים, 40 שנה, אין יציאות. אוכלים והכל נבלע באיברים. כידוע כל אדם היה יכול להרגיש איזה טעם שהוא רוצה. והייתה הגנה על המן 2 שכבות טל, מלמטה ומלמעלה. בני ישראל הצטוו ללקוט עומר לגולגולת. ויעשו כן בני ישראל וילקטו המרבה והממעיט. וימודו בעומר ולא העדיף המרבה והממעיט לא החסיר. איש לפי אוכלו לקטו. וואי וואי וואי, מה זה אומר? רש"י אומר המרבה והממעיט. יש שלקטו הרבה, יש שלקטו מעט. הגיעו לבית, מדדו בעומר איש מה שלקטו ומצאו שהמרבה ללקוט לא העדיף, לא היה לו יותר מעומר לגולגולת שזה 2 קילו 250, והממעיט ללקוט לא מצא חסר מעומר לגולגולת, וזה נס גדול שנעשה בו. היה ערימה גדולה, גובה 60 אמה, הר 30 מטר של מן, והיו באים, וכל אחד לקח לו, חפן לו, היה לו שקיות, היה לו שק, מה שהיה לו, מילה. אחד היה לו 5 ילדים, הוא אומר, בשביל מה אני אקח בדיוק עומר לגולגולת? אני אקח פי 10, שיהיה לי לכמה ימים. מגיע לבית, מוציאים כמה יש לכל אחד, בדיוק 2 קילו 250.
אחד אמר, מה אני צריך לקחת כל כך הרבה? יש לו 10 ילדים, לקח שקית אוכל שהולכים לגן, מילא קצת, הגיע לשם, פותח את השקית, נהיה ל10 ילדים 2 קילו, 22 קילו. ויעמודו, מדדו, וכל אחד היה לו עומר בדיוק, מי שהרבה ומי שהמעיט בדיוק. לכאורה, בעיה אחת הייתה מאוד מטרידה, ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו, בכל יום ירד מן לכל אדם, רק לאותו יום, למעט ערב שבת, שירד גם לצורך שבת, גם לא ניתן להשאיר לימים הבאים. אם לא רצית לאכול את הכל ואמרת אני אשאיר חצי למחר, ירום תולעים, לא נשאר. בני ישראל הולכים במדבר, אין שדות, אין חיטה, אין פרדסים, אין עצי פרי, אין משכורת מסודרת, אין חשבון בבנק, אין שום דבר במקרר, אין במקפיא, אין חנויות, אי אפשר לקנות לחם, חלב, אין כלום. מתח, דאגה, מי יודע אם יהיה מחר אוכל לילדים? מאחר שכל ענייני המן היו מלווים בחסדים גדולים, למה לא ניתן לישראל מן שיספיק לשנה, לחודש, שיהיו רגועים? וכל יום ירדה גם כמות עצומה שיכולה להספיק לשנים הרבה, וכל המן העודף היה נמס וזורם לנחלים, ולישראל לא נשאר אפילו כזית ליום המחרת. זה חסד גדול שעשה הקדוש ברוך הוא. הוא הרגיל את עם ישראל לשאת עיניים למעלה כל יום, כל יום. אתה יודע שאם השם לא יוריד, אין. אין, אתה במדבר, אין כלום. אם הוא לא יוריד, אין. יכול היה להוריד להם לכל ימי חייהם מראש. אבל כתוב ולקטו דבר יום ביומו, למה? למען אנסנו הילך בתורתי אם לא. כל יום צריכים לקוות לקדוש ברוך הוא שייתן להם מאכל בעיתו. וזה היה ניסיון לכל ישראל, האם יתחזקו באמונה וביטחון. וחכמים זיכרונם ברכה אמרו לנו, כל מי שיש לו פת בסלו ואומר מה אוכל למחר, אינו אלא מקטני המנה. יש לך אוכל היום 3 סעודות, למחר אין לך. ואתה מוטרד מה אוכל למחר, זה סימן שאתה מאמין קטן. מי לא דואג? אנשים דואגים איך יגמרו את החודש. פה כתוב שאם אדם דואג מה יהיה לו מחר, אין לו כלום. הוא אוכל עכשיו את הארוחה האחרונה, אין למחר, לא לילדים, לא אוכל, לא כסף, לא כלום, אין לו כלום. אתה דואג למחר, אתה מקטני המנה. למה? אתה אומר מה אוכל למחר. למה אתה לא אומר אם תחיה מחר? מי מבטיח לך שתהיה מחר? שתחיה מחר אתה בטוח. רק מה תאכל מחר אתה לא בטוח. מי שנותן חיים נותן מזון. אם הוא קבע שתחיה 70, 80, 90 שנה, אז בטח שהוא צריך להביא לך אוכל. לא איך תחיה בלי אוכל? ברור שהוא יביא לך אוכל. אז מה אתה דואג? הרי על חיים אתה לא דואג. על מה אתה דואג? על אוכל. אבל אם תחיה, חייב שיהיה לך אוכל, לא? איך תחיה? איזה חובליצקי. בניסיון הזה לגבי הביטחון בשם, אדם נבחן הילך בתורתי אם לא. האם הוא יקיים את התורה או יעזבנה. לכן הביטחון הוא עיקר התורה.
במשלי כ"ב י"ט כתוב להיות באדוני מבטחיך הודעתיך היום אף אתה. הגאון בביאורו על הפסוק הזה כותב בעיקר נתינת התורה לישראל כדי שישימו ביטחונם באדוני, שעיקר הכל הוא הביטחון השלם והוא כלל כל המצוות. כל התורה ניתנה בשביל הביטחון. לאור זאת עלינו להביט באופן נכון על הניסיונות שמתרחשים איתנו. הרי לא ייבצר מהשם דבר, יכול השם לתת צ'ק של $1 מיליארד. אתם יודעים, בחוץ לארץ יש הגרלות של 1 מיליארד, 1.5 מיליארד, וזה בשתי הפעמים האחרונות זכו אחד ואחד, למעלה מ1 מיליארד. צ'ק אחד, אין לו בעיה, עובדה הוא נותן, בארצות הברית הוא נותן צ'ק אחד. מה הבעיה? יש לו בעיה? לגוי הוא נותן יותר מ$1 מיליארד. איי איי איי. והאדם יהיה מסודר, הוא וצאצאיו עד סוף הדורות. אבל מי שלא מקבל צ'ק כזה צריך לדעת שהשם אוהב אותו. אוהב אותו. למה? הוא נותן לו את הזכות להתחזק באמונה ובביטחון. זה הכי חשוב, זה הכי חשוב. ככה אתה קרוב לשם. אמא אחת התפללה שהילדים שלה עניים, שיהיו עניים. שאלו אותם איזה אמא דואגת שהבנים שלה יהיו עניים, שתתפלל שיהיו עשירים, שלא יחסר להם כלום. היא אומרת לו, אני רוצה שהם יהיו קרובים לקדוש ברוך הוא. הם כל יום ידברו איתו. תפילה לעני חייעתו. אז בכל שטחי החיים, לא רק בכסף, צריך שהאדם יפתח בשם על כל דבר ודבר. על כל דבר ודבר. היה מעשה לפני כמה חודשים, שבא אליי בן אדם, ואני ממש, אני אגיד בלשון שלא תהיה מוגזמת, מחבב אותו מאוד. ומרחם עליו, שכבר שנים עד שהוא זכה לקבל פרי בטן. ועובר זמן ועוד פעם, ורצו לעשות טיפולים וכל מיני דברים. והרופאים אמרו שאין סיכוי בכלל, וצריך לעשות בדיקות וכל מיני הקדמות וכל מיני זה וזה וזה וזה. ועוד יותר גרוע, האישה יש לה בעיה כירורגית, לא אפרט מה, אבל היא לא יכולה להיכנס להיריון. וברכתי אותו שבעזרת השם, ואחרי שבוע היא נפקדה. בלי שום סיכוי מהרופאים. כשהתפרסם הסיפור, כרגע אני לא מפרסם במי מה מו מדובר, אז תבינו מה גודל הנס. זה לא העניין של הברכה, זה העניין של היכולת של הקדוש ברוך הוא, שעל פי טבע שהוא ברא, על פי טבע שהוא ברא, אישה במצב הרפואי שלה לא יכולה ללדת, וגם ככה הם לא יכלו הרבה שנים לפני עד שהם זכו למה שהם זכו. אבל מה זה טבע? הטבע זה אלוקים. והוא אומר, אני מזיז רגע את מה שאתם קוראים לו טבע, ואני נותן, לא צריך, אני עוקף הכל. כל הבעיות שיש בגוף אני עוקף, הכל בסדר, אין שום בעיה. ביטחון בשם. והשבוע הייתי סנדק, היו תואמים. גם כן האישה שלחה לי אם אפשר לקבל ברכה לתאומים. וילדה תאומים. תאומים זה לא כל כך, זה בדרך כלל בא בהפריות, בכל זה. מה זה הולך פה? מה זה הולך לפי הזמנה?
הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם איך שהוא רוצה. היה אחד שפעם היה איתי, יש סרטון מזה, רואים את זה, שבאו ואמרו לו שאין לו שום אפשרות. הרופא אמר לו, אם יגדל לי פה שערות, אז גם אתה תוכל להביא ילדים. אין לך כלום, שום דבר, אין לך. אז הוא בא אליי להרצאה ובכה. מה קרה? הוא אומר, אני לא גבר. מה פירוש שאתה לא גבר? הוא אומר, הרופא אמר שאני לא יכול להביא ילדים, אני לא גבר. מה שווה כל החיים? תפסיק שטויות, מה אתה שומע על הטמבל הזה? מה אני אעשה? אמרתי לו, אתה יודע מה? שלישייה יהיה לך! נולדו לו 3 בנות. יש סרטון? לא יודע. בקיצור, יש סרטון עליו. קוראים לו אזולאי, הוא היה סאונדמן שלנו. היו עוד כמה כאלה, אבל לא משנה. הקדוש ברוך הוא, אין טבע אצלו. אין טבע. זה שטויות כל מה שאומרים הרופאים בזה. אין טבע. אם אתה מאמין ובוטח, אז אתה מעל הטבע. כי אתה יודע שהשם הוא שולט בטבע. אז אם אתה מדבר עם מי ששולט בטבע, הוא יכול לעשות בטבע מה שהוא רוצה. מה הבעיה? מה הבעיה? אבל אם אתה לא מאמין בו בביטחון גמור, אז אתה בגבולות הטבע, אין מה לעשות. אם הטבע אומר שאי אפשר, אז אי אפשר. נכון יעקב? עכשיו יכול כל אדם שיושב פה לחשוב שהדרגה הזו שייכת רק באנשים מאוד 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 מיוחדים. אבל אנחנו אנשים פשוטים, איזה שייכות יש לנו לזה? מה פירוש? הרי מיסודות האמונה זה שהקדוש ברוך הוא טוב ומטיב לכל. מה זה טוב ומטיב לכל? השם מטיב גם לרעים, לא רק לטובים. אז מה זה, איזה שייכות יש לך? המשך חוכמה עונה לאדם כזה, כתוב בסוף פרשת המן, ויאמר משה, זה הדבר אשר ציווה השם, מלוא העומר ממנו למשמרת לדורותיכם, למען יראו את הלחם אשר האכלתי אתכם במדבר, בהוציאי אתכם מארץ מצרים. ויאמר משה לאהרון, קח צנצנת אחת ותן שמה מלוא העומר מן, והנח אותו לפני אדוני למשמרת לדורותיכם. מה זה מלוא העומר מן? זה נועד עבור כל יהודי ויהודי בכל דור ודור שיהיה, כדי שיוכל לחזק ליבו באמונה ובביטחון בשם. וגם אם יבוא בדור האחרון אדם ויאמר, זה לא שייך אליי במדרגתי, זה לאנשים מיוחדים, חסידים וקדושים, לא לאדם פשוט כמוני. לכן אמר הקדוש ברוך הוא, לקחת מן המן, לשים בצנצנת, כדי שיוכלו בני האדם להתחזק לדורות. ויראו בני ישראל ויאמרו איש אל אחים, מן הוא? כי לא ידעו מה הוא. אומר בעל שפת אמת זכר צדיק ברכה, על פי הדרש, תמהו ישראל ואמרו, מן הוא? כלום כזרע גד זה יספק לנו מזון די צורכנו, כל זמן היותנו במדבר הוא היה יורד כמו גרעיני כוסברה. קטנים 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 קטנים, כמו גרעיני כוסברה, ככה אומר הרס"ג בתפסיר. ענה להם משה רבנו, הוא הלחם אשר נתן אדוני לכם לאוכלה. הקדוש ברוך הוא רצה שלא תדעו מאין תבוא הפרנסה.
ודווקא מחוסר ידיעה זה, תבואו לביטחון בשם, ומזה תבוא הפרנסה. עם ישראל היו צריכים נס, צריכים מים, להרבות את הצמאון במסעם במדבר. והנה הם מגיעים למים שאינם ראויים לשתייה, מרים. מה עושה משה רבנו? משליך למים עץ מר, והמים הפכו להיות מתוקים וטובים לשתייה. ויבואו מרתה, ולא יכלו לשתות מים ממרה, כי מרים הם. על כן קרא שמה מרה. שואל רבי יחזקאל מקוזמיר, מדוע נקרא שם המקום מרה? למה לא קראו לזה מתקה, מתיקות? על שם הנס, היה נס, היה מר, זרקו מר, המדרש אומר שזה היה ערבה, זרק מר ונהיה מתוק, אז ראוי לקרוא למקום מתיקות, מתקה, על שם הנס. למה קראו לו מרה? הוא אומר בני ישראל היו נתונים בצרה גדולה, אין מים לחיות נפש ואין לחיות את הילדים. במצב טבעי כזה מחפשים תחבולות איך פותרים את הבעיה. אבל אדם מאמין יודע מה צריך לעשות, פונים אל הקדוש ברוך הוא, אבינו מלכנו רחם עלינו על עולנו ועל טפנו. זהו, מספיק. עכשיו מה אתה דואג? היה בצורת, מה אמר רבי עקיבא? אבינו מלכנו. זהו. תפנה למי שהמים שלו. יש 1000 עצות להמתיק מים. אבל להמתיק מים על ידי השלכת עץ מר? מי חושב על דבר כזה? לא יעלה על הדעת של אף אחד. מה הלימוד שיש פה? אל תיתן לקדוש ברוך הוא עצות איך להמתיק את המים. אל תעשה חישובים, אל תתכנן תכנונים. תפתח בשם יתברך, והוא יושיע אותך בדרך הטובה בעיניו. לכן קראו למקום מרה לדורי דורות. מי יכול להמתיק את המר? הקדוש ברוך הוא. איך? אפילו עם מר. איך אברהם אבינו נלחם נגד המלאכים? עם חול. אפשר לצאת למלחמה עם אליעזר ולהילחם נגד איפה אהבה אמנה? איך אתה מתחיל בכלל? לאן אתה הולך? הלו, לאן? אני הולך להילחם עם 4 מלאכים. ומה, יש לך חרב, חנית? לא, אין לי כלום. אני אמצא שם משהו, אני כבר אטפל בהם. ומגיע זורק חול ונהיה בליסטראות, נהיה טילים, נהיה זה. מה זה? הקדוש ברוך הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה בטבע. מה שהוא רוצה. אלישע וגחזי הלכו והם ראו את כל הצבאות שמקיפים אותם והכל. מה אומר לו? מה אתה מסתכל, מתלהב, רואה שיש פה המונים וכל הדברים. מה אומר? רבים אשר איתנו. ואז הוא פקח את עיניו וראה מלאכים. ומה קרה? השם היכה אותם בסנוורים והרגו אחד את השני. לבד. זה מי שיש לו ביטחון גמור. אדם שאינו חזק באמונה טועה לחשוב שאנשים אחרים גם פוגעים לו בפרנסה. זה פתח לו חנות מולו, וזה רימה אותו, וזה חוסם אותו מלהתקדם, וזה... אדם צריך להאמין שגם אם הוא היה יצור אנושי אחד ויחיד בעולם, לא הייתה לו אגורה אחת יותר ממה שיש לו היום. הכל תלוי בקדוש ברוך הוא, לא במפריע ולא בפותח ולא במשלם ולא משלם.
הכל זה לפי גזירת הבורא. בדרך דרש אפשר להגיד את הפסוק ככה, לא ראו איש את אחיו ולכל בני ישראל היה אור. אם אדם לא מסתכל על השני, יהיה לו אור בחיים. ולא ראו איש את אחיו. אל תסתכל מה השני עושה, מה יש לו, מה קורה, מה הוא עושה לך, מה זה, אל תסתכל, אז יהיה לך אור. אתם יודעים, נוהגים בשבת שירה לפזר פירורים לציפורים. הישמח ישראל שואל למה נותנים דווקא לעופות ולא לבהמות. הוא אומר ללמד אותנו לקח. הבהמה אמנם היא בהמה, אבל מתגנבת אצלה הרגשה, אני עובדת אצל בעל הבית, מגיע לי אוכל. אבל העוף לא עובד אצל בעל הבית, ואף אחד לא חייב לו כלום. לכן הוא פונה לשם שייתן לו מזון בטובו הגדול. הסוס מצטנף, והוא מודיע לו שהוא רעב. הוא חושב שמגיע לו, שבעל הבית תדאג לו לאוכל. אז בשבת שירה נותנים דווקא רק לציפורים. צריך לחשוב, מכיוון שאני עובד, לא מכיוון שאני עובד תהיה לי פרנסה, ולא בגלל סיבה צדדית, אלא צריך לפנות לבורא, אבינו שבשמיים, עשה למען רחמך רבים בהושענו. רבנו בחייא כותב על המן, היה יורד בלילה כשכולם ישנים על מיטותם, משכימים בבוקר, מוצאים פרנסה מזומנת. זה הכנה מושגחת מאת הבורא יתברך. לכן אומר בתהילים דוד מלכנו, שב לכם משכים יקום מאחרי שבט אוכלי לחם העצבים, כן ייתן לידידו שינה. מה שמשיגים אלה שקמים מוקדם בבוקר ומאחרים לשבת אחרי היגיעה והעיצבון, אלה שאוהבים את השם במאור פנים, בשעה שהם ישנים כבר יקבלו את האוכל ליד הדלת. כשאדם אומר פרשת המן בכל יום, והוא מביט ומתבונן לעומק הדברים שלמדנו, מתחזק באמונה וביטחון בשם, הוא יזכה לשפע ולכל טוב. ואחרי שאומרים שניים מקרא ואחד תרגום של פרשת המן, ראוי לתרגם את הדברים למושגים היומיומיים שלו. איחרת לאוטובוס, נכשלת במבחן, הפסדת כסף, השידוך נפל, מישהו פגע בך, מישהו הרגיז אותך, שום דבר לא מקרה, הכל בהשגחה. שא עיניך אל הבורא, ובטח עליו, והוא יושיע אותך. וואי וואי וואי, איזה חיים טובים כשאדם חי עם ביטחון. שום דאגה, שלב, שמח, שוחק, מאושר, פנוי, אין לו בלבול המוח, אין לו תרדות, הכל מאת השם לטובה. המשך הדרשה יהיה ביום רביעי. המשך הדרשה. זה ארוך. אבל אחרי שתשמעו את זה, אני מאמין שתעלו מדרגה. היו 4 מדרגות, אני לא יודע איפה אתם עכשיו. אבל תעלו עוד מדרגה, זה בטוח. למי שיש שאלות, בבקשה. מה? בבקשה, תנו להם מיקרופון.
שלום כבוד הרב. שלום. רציתי קודם כל להגיד תודה על הדרשה, ורצינו להודות לרב שזכינו להיות בקהילות פז, ורציתי לפרסם את הנס בזכות הסגולה של כבוד הרב. בעלי ואני זכינו לתינוק נוסף כמעט 2 מהילדה הראשונה שלנו. קיבלתי על עצמי 3 חודשים שערי תשובה, ולא עבר אפילו חודש מאז שהתחלתי ונפקדתי. ברוך השם. אנחנו מודים לרב על הסגולה, ונשמח אם הרב יוכל לברך אותנו שיהיה לידה קלה בדרך הטבע, בלי התערבות רפואית, בבית, ועוד השבוע. אמן. תודה. כן, שאלה. תן לו פה. שלום כבוד הרב. קודם כל תודה רבה על הדרשה, נהניתי מאוד לשמוע. רציתי לשאול שאלה קצת מופרכת. מופרכת. צודק. אני קורא לאחרונה הרבה יום את התיקון הכללי, והבנתי שכאילו אמר אותה, כאילו חיבר את המזמורים זה רבי נחמן בפגה, זכר צדיק לברכה. הוא לא חיבר אותם, זה דוד המלך. לא, כאילו הוא אסף אותם. הוא אמר שכן. עכשיו כשאני קורא את התיקון הכללי, יש איזה פסוק קוף למד זין, שמדובר על אשרי מי שאוחז וניפץ את עוללייך על הסלע. על איזה סלע מדובר? כל סלע שתמצא. ראית מה עשו בעזה? כי זה יכול להיות 2 סלע, או אבן השתייה, או הסלע שדוד המלך חיכה לי, אבל דוד היה אחרי משה. אתה מחליט על סלעים מסוימים, אני אומר לך כל סלע. כן? זהו. תודה רבה. Thank you. כן. תן לו. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב. השם יאריך ימכם בטוב ואתכם בנעימים. אמן. אנחנו מאוד מאוד מעריכים אתכם. רצית להגיד אוהבים בתחרת, לא חשוב. אוהבים אתכם מאוד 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 הרב. כן. שומעים אתכם המון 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 ברוך השם וזוכים להתחזק ברוך השם. רציתי לשאול איזו שאלה שעכשיו התרוצצה בגלל המלחמה והיה קצת איזה דיון, רציתי לדעת את כבוד הרב, את הדעתות של כבוד הרב. לא הרוגי מלכות. לא יודע, הרב החליט. נו. לא. יש איזה חיילת אחת שמה מהתצפיתניות שנכנסה להיריון. עכשיו היה דיון מה קורה, לעשות הפלה, לא לעשות הפלה. היום כמה דעות. רציתי לדעת מה דעתו של הרב. בדרך כלל לא עושים, והילד העובר שנולד הוא יהודי. כן, זה הדעה המוסכמת בכולם. אבל ככה מבחינת הרגש, מבחינת הזה, לא צריך להפעיל רגש פה, כלום שום דבר? עניתי. תודה רבה. כן, הלאה. כן, נו תן לו. שלום כבוד הרב. כן. תודה רבה לשיעור. זכיתי להתקרב דרך הרב לפני בערך 10 שנים. כשהייתי בכיתה י' הייתי ככה קצת מבולבל. וככה שמעתי דיסקים של הרב, התחזקתי. רציתי לשאול שאלה, האם אפשר לבטל שידוך בגלל שמישהו מהצדדים עשה חיסון קורונה? בגלל שעשו חיסון? קורונה. אם לא ידעת קודם, אז זה בעיה. אבל אפשר לבטל שידוך בגלל דבר כזה? אני אומר, אם לא ידעת קודם, אם ידעת מההתחלה לא היית צריך להתחיל. אם נודע לך אחר כך זה כבר שאלה, אתה צריך לשאול, כי הסכנה היא קיימת. עוד שאלה אחת. כן. רציתי לגבי בחירה חופשית וידיעה. כן. כאילו, אני מנסה להבין את זה כבר הרבה זמן, אבל לא מצליח. השאלה שלך איך הקדוש ברוך הוא יודע מראש וזה לא משנה את הבחירה? כן. הבחירה שלך היא הרגע. והשם יודע אותה לפני כן, לא קובע אותה, אבל יודע אותה. כמו שהוא מודיע לנביאים מראש מה עתיד להיות. אבל הוא לא קובע. הידיעה שלו היא עקב זה שהוא לא תלוי בזמן. לכן אצלו העתיד
בעבר, בהווה, זה אותו זמן. זאת אומרת, אם אני רוצה להסביר לך את זה בצורה שאתה תבין, הקדוש ברוך הוא יודע מה תבחר אחרי שתבחר לפני כן. כי אין לו זמן. עכשיו אם אני מסתכל עליך, אתה בהווה. אם אני זז, אתה בעבר. עכשיו אני רואה את זה שנמצא פה שורה ראשונה, הוא אצלי בהווה. וזה שאני אפנה אליו תכף, הוא יהיה בעתיד. עכשיו פניתי אליו, זה שראיתי אותו בהווה, הפך להיות עבר. נכון? כן. אבל אם אני מזיז את הכל, מה אני רואה? עבר, הווה, עתיד, בבת אחת. אז אין לו הגבלה של זמן, לכן הוא יכול לראות אחרי הבחירה שלך לפני כן. הבנתי. ומקודם גם הרב הזכיר את העניין הזה שהכל משמיים חוץ מיראת שמיים. נכון. איך זה מסתדר עם הבחירה החופשית? כמו שאמרנו, אתה תבחר מה שתרצה, מתי שתרצה, והוא ידע רק, לא יקבע. הוא ידע מה תבחר. מה זה מפריע? אני בוחר רק במה שקיים? מה שאתה רוצה אתה תבחר. מה שאתה רוצה. עכשיו אתה נמצא בבניין. אתה נמצא בבניין. כן. אתה רואה בן אדם רץ עכשיו מפה לפה. הבניין שלך הוא פינתי. פה יש כביש. פה בן אדם רץ. אתה רואה שהוא רץ ומכונית מגיעה. אתה רואה שאם הוא ימשיך לרוץ המכונית תפגע בו. ויפגע בו. ראית את זה או לא ראית? ראיתי. קבעת את זה או לא? לא. ככה זה בדיוק. השם רואה את הדברים מראש, אבל לא קובע. לא. אחרת אין בחירה. הוא יכול לאפשר או למנוע. הוא יכול לאפשר והוא יכול למנוע. הכל הוא יכול. או לאפשר או למנוע. אבל אתה בוחר. אחרי שאתה בוחר, אפילו אם אתה תעשה נגדו. לא, נגד המצב הזה שיביא אותם לגילוי שלנו ושל השם בעולם. אם זה נגד המצב... אתה יכול לעשות נגד השם מה שאתה רוצה, ואתה יכול למנוע גילוי, ואתה יכול להכחיש, ואתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. יש לו אפשרות לאפשר את זה, ויש לו אפשרות למנוע את זה. אתה תמיד תוכל לבחור מה שאתה רוצה. ואתה תקבל בהתאם לזה. יש אנשים שרצו, בחרו לרצוח מישהו, באו עם הנשק, לא עבד. מעצור. הוא רצה לרצוח? כן. הוא בא עם נשק? כן. היה שם כדור? כן. מה השם רצה? שאתה לא תוכל. לא עובד. ויש אדם שאתה לא מתכוון בכלל להרוג אותו, והכדור הלך למישהו אחר. השם אפשר. למה? חשבון שמיים, הוא יודע למה, מי. אבל הוא לא פעל בבחירה של הבן אדם. לכן התורה אומרת לא תרצח. מה פירוש? אם היא אומרת לא תרצח, סימן שזה תלוי בך. היא אומרת לך לא תרצח. אם רצחת, אפילו אם הצלחת, אתה לא יכול להגיד השם הסכים. הוא אמר לא תרצח. זה שהוא הסכים שהוא יהרג, זה חשבון שלו עם הנרצח. אבל יש לו חשבון גם איתך שעברת על הלא תרצח. לא רוצה למנוע, יש לו חשבון. למה שהוא ימנע? הוא יודע מה החשבון. איך מגלגלין חובה? על ידי חייב. איך מגלגלין זכות? על ידי זכאי.
והשם דואג לסדר לפי חשבון את הכל, שאתה עם הבחירה שלך תתאים למה שהוא רוצה ולא רוצה, אבל הוא לא קובע לך מה לעשות. אם לא תהיה אתה, יהיה מישהו אחר. תן לו מיקרופון. איך אני יודע שבעצם השם הוא בחר בעם ישראל ולא בנצרות או באסלאם או כל מיני דתות אחרות שמפוזרות בעולם? מה פירוש איך? היה מעמד הר איך אני סיני. מאמין שבעצם השם הוא זה שבחר בעם ישראל, חוץ ממה שכתוב אני בתורה? עונה. מה זה חוץ מה שכתוב בתורה? אז מאיפה תדע? לא, תביא לי מאוד דברים. מה זה עוד דברים? מאוד מקורות. איזה מקורות? מקורות? אי אפשר ללכת לפי מה שכתוב באיזשהו... מה זה כתוב? אפילו הנצרות והאסלאם מסתמכים על אותה תורה. גם היסטוריה בסופו של דבר, היסטוריה השתנתה, היסטוריה תשתנה. מה פתאום השתנה? מה פתאום? יש היסטוריה שהמציאו. מה פתאום? תגיד לי. מוחמד הנביא. תגיד לי. אם אני עכשיו הולך לפי... עזוב אותי ממנו, תקשיב, אני שואל אותך שאלה. אתה שמעת על חג הפסח? כן או לא? תענה לי למיקרופון. כן. שמעת, אתה בטוח? כן. השנה היה פסח? כן. שנה שעברה היה? כן. לפני שנתיים היה? כן. מתי התחיל? זה אני לא יודע. מה זה אתה לא יודע? מה זה פסח? זכר למה? זכר יציאת מצרים. מה אתה אומר? למצות ש... לא הבנתי, אז כל שנה עושים זכר למה שהיה או למה שלא היה? אבל גם הנצרות. שואל, מה שהיה או לא היה? מה שהיה. מה שהיה. חג שבועות, שמעת עליו? כן. מה זה? חג מה? אני לא יודע בדיוק על מה החג הזה. אתה יודע, חג מתן תורה. שמעת על החג הזה? כן. סוכות, שמעת? כן. יופי. כל שנה זה. מתי התחיל? מאז שהיה. עכשיו, כל עם ישראל עושים באותו תאריך, באותו זמן, הכל בדיוק אותו דבר כבר 3,300 פלוס שנה. כל שנה. מברכים שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. כל הזמן אנחנו עושים אותו דבר בדיוק באותם ימים, אותו דבר. 2000 שנה היינו בגלות. יהודים הגיעו מכל הארצות של תבל לארץ ישראל. כולם הגיעו עם אותם ספרי תורה, אותם תפילין, אותה ציצית, אותה מזוזה. שום דבר לא השתנה. היסטוריה לא השתנתה. בדיוק אותו דבר. גם הנצרות שהיא מפוזרת בעולם ויש אנשים אתה יודע כמה ורסיות יש לנצרות? לא. לא, אז תלמד. זה רק התחיל 200 שנה בערך אחרי שמת יימח שמו וזכרו, ואחרי זה התחילו לכתוב ולשכתב כל מיני דברים, ויש בזה גרסאות שונות. אז תלמד. אם אתה רוצה לשמוע משהו יסודי יותר, תשמע את הקלטת שלי שנקראת היכל בלי תרבות ומועדון הזום. שם אני מסביר בהרחבה עם דוגמאות והסברים וראיות. ויש עוד דבר שנקרא קטע מומחה באתר שופר, 1700 שאלות כאלה שכתובות כבר לפי נושאים, תבחר איזה שאתה רוצה ואני עונה לך בסרטון. תוכל לעשות עבודה לבד, תדע את הכל, תפתח את המקורות ותבין. וגם איך אני יודע שבעצם הוא בחר בישראל אותנו לייצג אותו? מה פירוש איך? איך אני אדע, מאיפה אני אוכל לדעת שאני לא סתם עובד, אז אמרתי שאני לך. עובד, שזה הדרך הנכונה בעצם. אז אמרתי לך. כי הרי כולם מאמינים שיש... אז אמרתי לך. לא כולם, רק אנחנו. לא, כולם מאמינים שיש אלוהים. תודה. אבל מי בחר בעם ישראל הוא? איפה? במתן תורה. למי הוא נתן את התורה? לנו. מתי באה הנצרות? אחרינו. מה היא עשתה? לקחה את שלנו וקראה לזה ברית חדשה.
מתי בא מוחמד? לפני 1300 שנה. היה עם הארץ, לא יודע קרוא וכתוב, לקח יהודי, כתב לו את הקוראן, הרג אותו, ואמר שזה עכשיו הוא קיבל. זהו, זה כל הסיפור. וגם אני רואה שעכשיו האסלאם אפילו, האסלאם זה דת יותר חזקה מבחינת המימוש של האסלאמים. הם מקיימים את מה שכתוב, הם יותר חזקים מאיתנו מבחינת הכוח שיש להם לקיים את המצוות שלהם. קודם כל הם לא מקיימים את מה שכתוב, כי בקוראן כתוב שירושלים לא שייכת להם, וכתוב שארץ ישראל שייכת לעם ישראל, ואסור לגעת בישראל וכו'. והם לא מקיימים. דבר שני, הדת שלהם חזקה לא חזקה, זה בגלל שהם 1.8 מיליארד, אבל 1.8 מיליארד שלא רוצים להרוג רק את היהודים. היהודים זה שלב א' אצלהם, הם לפי דת השורה, הם רוצים להרוג את כל העולם כולו, ושכולם יהיו מוסלמים. הבנת? יש סרטונים היום, שאתה יכול לראות בדיוק מה הם אומרים, איך הם רוצים לחסל את הכל. תראה מה עושים בצרפת, באמריקה, בכל המקומות וזה. הם באים למדינות כמו פליטים, ומחליטים שעוד מעט לא יהיה שם שלטון בכלל, רק שלהם. תראה איך הם מתפללים באמצע צרפת, באמצע ארצות הברית, באמצע הרחובות, לא נותנים לשום מכונית לעבור. אלפים. הם קובעים מה הם רוצים לעשות. והם עתידים לשלוט 9 חודשים בעולם, ואחרי זה בעזרת השם יתגלה משיח צדקנו והכל יהיה בסדר. כן. ברכה. כן, מה השם? דבש מרו בן וורקה. יזכה זיווג הגון, נהרה, תשובה שלמה ותורה ויראת שמיים. אמן. שאלה אחרונה, כן, תן לו. שלום הרב, רציתי לשאול בבקשה שאלה. רציתי לשאול האם יהודי שחי בדורנו ולא זכה להיות צדיק, האם הקדוש ברוך הוא יזכה אותו לבוא בעוד גלגול ולהיות צדיק? יזכה אותו, זה לא זכות לחזור בגלגול, לעשות סלטות כל פעם זה לא זכות. אבל אם צריך ואין ברירה הוא יכול לבוא בגלגול ולהיות צדיק? אם יספיק. יש מי שכותב, הרמ"ק כותב, שגם 40 שנה עוד אחרי ביאת משיח עוד יהיה הגלגולים. תודה רב. תהיה בריא, אני מאחל לכם כל טוב. תודה. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים, רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה הקדוש ברוך הוא כל ישראל לפי כוח, הרבו לו עם תורה ומצוות שנה אמור אדוני ובשלמה צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.